מדברים על יום האישה הבינלאומי, כמובן צמוד לזה מדובר על העצמת נשים. אני חייב לומר לכם, בבית שגדלתי, שאימא שלי, אני לא יודע מה זה העצמת נשים, אני חושב שאימא שלי אישה עצומה, שגידלה שבעה ילדים, דאגה גם לחינוך שלהם, חלק הפרנסה שלהם, באמת התוותה להם דרך מההתחלה ועד הסוף, עם דומיננטיות בלתי רגילה, אז אני לא יודע אם אימא שלי פמיניסטית או לא פמיניסטית, אבל אימא שלי אישה שהוכיחה מה זה אישה חזקה, ומה זה אישה עם שכל ישר שהובילה שבעה ילדים, חמישה בנים, שתי בנות, למחוזות הכי טובים שיכולים להיות במדינת ישראל, בתנאים לא תנאים. אז אני לא יודע מה זה עצמת נשים, אבל אני חושב שכשאנחנו רוצים להסתכל על עוצמה, צריך להסתכל על המאות שלנו, איך הם עשו, איך הם פעלו, ולאן הביאו אותנו.